תודה רבה על ההזמנה. מצטערת שזה לא אביב, אבל אני עובדת יחד עם אביב ברשות לחדשנות, בחטיבת תשתיות. ואני אנסה לתת סקירה על האפשרויות שעומדות גם בפני חוקרים באקדמיה וגם לחברות הזנק, כפי שדיברה תמי. אז למעשה זה פעם ראשונה שיוצא לי להציג את המבנה של הרשות החדש לאור אסטרטגיה חדשה שהרשות יצאה איתה. למעשה הרשות עובדת עכשיו בצורה תפעולית מול הלקוחות דרך שלוש חטיבות תפעוליות. הראשונה היא חטיבת תשתיות חדשנות, אליה אני שייכת ואני אסביר עליה את עיקר המאמץ אני אשים עליה. יש גם את חטיבת הזנק, ששם כמובן סטארט-אפים יכולים להגיש לרשות, וגם בחטיבת צמיחה, חברות מתחילות בהחלט יכולות להגיש לפרויקטים בחטיבה. אני אתן את כלי המימון העיקריים עבור האקדמיה ועבור הסטארט-אפים בכל אחת ואחת מהחטיבות. אז חטיבת תשתיות חדשנות, למעשה חטיבה יחידה ברשות שמטפלת בכלל בשלב הרבה לפני מוצר, כלומר הטכנולוגיות הן מאוד מאוד ראשוניות, אנחנו מגדירים את זה כטרום מוצרי, TRL'ים, למי שמדבר ב-TRL'ים, TRL'ים 1 עד 6, ואנחנו מטפלים בקשת של תוכניות שהן רלוונטיות לשלבים האלה. אנחנו בחטיבה אצלנו אחראים גם על כל מה שקורה בתשתיות לאומיות כדי לתת שירותים לתעשייה ולאקדמיה, להשתמש בציוד שלא נכון שכל אחד ירים לעצמו את הציוד הזה. אז למשל תשתית לביולוגיה סינתטית שהוקמה לאחרונה נכללת למשל כדוגמה לתשתית כזאת שהקמנו השנה. וכמובן שלאור העובדה שאנחנו מדברים על שלבים מאוד מאוד מוקדמים, אז אנחנו משתמשים הרבה באקדמיה כ-enabler להחדרה של אינובציה לתוך התעשייה בישראל. ואלה למעשה שלושת הדגשים שהחטיבה שלנו מתעסקת איתם. אז התוכנית הראשונה, התוכנית העיקרית שמוגשת לאקדמיות היום דרך רשות החדשנות, היא תוכנית מחקר יישומי באקדמיה. חלקכם מכירים אותם בשמות ההיסטוריים, קמין ונופר או הכוונת ידע. היום זה השם שניתן לתוכנית. והתוכנית שלה, הייעוד שלה הוא לעבוד ב-TRL'ים נמוכים מאוד, 2 עד 4 מבחינת הפיתוח, כלומר אחרי מחקר בסיסי, שזה TRL 1. עם הוכחת התכנות ראשונית כלשהי שהצליחו החוקרים להראות, המימון ניתן לחוקרים במעבדות שלהם, ולמעשה מה שאנחנו מאפשרים פה זה לפתח טכנולוגיה באקדמיה, לא מוצר, שוב, טכנולוגיה. הטכנולוגיה הזאת אחר כך אפשר יהיה למסחר אותה בתום הפרויקט לחברות שונות במדינת ישראל. לחילופין אפשר גם לחשוב שהטכנולוגיה הזאת תפותח באקדמיה ובסוף יקום סטארט-אפ על בסיס הטכנולוגיה הזאת באותו מוסד מחקר ויתחיל תהליך של התקדמות לעבר מוצר. אנחנו מאפשרים בתוכנית הזאת מחקרים מולטי דיסציפלינריים, זאת אומרת משתמע מזה שלפעמים חוקרים נמצאים בין פקולטות שונות ועדיין הפרויקט הוא פרויקט משותף, אז אפשר לשלב היום עד 3 חוקרים מאותו מוסד או ממוסדות שונים שיכולים למעשה לבקש בקשה לפרויקט אחד, ואנחנו כמובן מגדילים את המימון בהתאם. אני תכף אראה את יכולות המימון בתוכנית הזאת. היום אנחנו במסגרת הצורך להעביר את הידע לתעשייה הישראלית, אנחנו יוצאים בפעילויות נוספות שאנחנו מאפשרים אותם בתוכנית הזאת. הראשון זה מומחה טכנולוגי עסקי, שאנחנו רוצים לראות אנשים מהתעשייה מלווים פרויקט אקדמי, נותנים לו דגשים, גם אחרי שהוא אושר, לתת דגשים לחוקר כדי לעמוד ביעד שיהפוך את הפרויקט לאטרקטיבי למסחור בתום התקופה שהוא עליה ממומן. אנחנו נותנים את ההטבה הזאת של מומחה טכנולוגי בנוסף על הסכום
שמאושר לפרויקט במעמד הוועדה. הפעילות השנייה שאנחנו מאפשרים היום זו מעבדת התכנות מכלילה. בעצם כפועל יוצא של העברת הידע, וזה היעד שלנו, למסחר את הידע לתעשייה הישראלית, מה שאנחנו רוצים לראות זה שפרויקטים שמסיימים בהצלחה ועומדים עם טכנולוגיה אקדמית מרשימה, בעצם יקבלו איזשהו סוג של ולידציה במעבדה חיצונית למעבדה האקדמית. אנחנו מוכנים לתת על זה כסף כשנה שלישית, או בתום פעילות שבה החוקר הציב את היעדים שלו ועמד בהם, ובעצם אנחנו ממשיכים פעילות, וכתוצאה מזה נותנים אטרקטיביות לפרויקט וסיכויי או מסע ומתן טוב יותר למסחור הפרויקט בתעשייה. מה שאתם יכולים לראות כאן זה את הנתונים הכספיים. אנחנו היום מבחינים בתוך תוכנית מחקר יישומי באקדמיה בשני תתי מסלולים. האחד, ללא ליווי אקדמי, ללא ליווי תעשייתי, מה שאנחנו קראנו לו בזמנו קמין, והשני, עם תאגיד תומך, מה שקראנו לו בזמנו נופר. אתם יכולים לראות את ההבדלים בין התוכניות מבחינת גובה התקציב, וכמובן שככל שעולים מספר המבקשים באותו פרויקט, גם תקציב הפרויקט עולה בהתאם. אתם יכולים לראות גם את שיעורי המענק שאנחנו נותנים לכל אחד מהתתי תוכניות האלה. כמו שאמרתי, שנה שלישית בדרך כלל אנחנו לא מאשרים, אלא אם כן יש מצבי, זאת אומרת, במצבי קיצון שבו כבר יש תאגיד שאומר אני מסחר את זה, רק חסר לי איזשהו דלתא לראות. אלה מצבים שאנחנו רוצים לראות, כי אז זה אומר שהמסחור הולך לעבר אותו תאגיד. או כמו שאמרתי, הסעת ערך באמצעות מעבדת התכנות מכלילה, שזה משהו שאנחנו מאוד רוצים לראות, השקענו כבר די הרבה עבור הפרויקט, עוד דלתא קטנה יכולה לתת ערך משמעותי לפרויקט. שמתי את השקף הזה כי אתם כלקוחות הדסה, חלק מהפרויקטים שאתם יכולים להגיש הם בתחום של תרופות. התחום הזה כמובן הוא כשל שוק אמיתי, הוא לוקח זמן, הרבה פעמים אתם מגיעים למולקולות שהן לא מיטביות, ורק במסלול של תרופות, רק מי שאושר מראש לשלוש שנים, אנחנו מאפשרים לו למעשה בשיעורי מימון זהים ולא כשנה, שנת המשך, לרוץ על פני שלוש שנים, כשהשנה הראשונה בעצם היא שנת אופטימיזציה של המולקולה, והשנתיים הבאות הן שנתיים במסגרת רגילה של קמין או נופר. אלה הקריטריונים שלנו למה זה, מה זה חייב להיות. זה חייב להיות מחקר במולקולות אתיות, mode of action יחסית חדש, לא repurposing. כל הדברים האלה שבמידה ואתם לא עומדים בזה, אתם יכולים כמובן לגשת במסגרת התוכנית הרגילה ולאו דווקא לקמין תרופות. התוכנית הבאה שאני רוצה לדון בה היא תוכנית מסחור ידע, מה שנקרא בעבר מגנטון. היא למעשה תוכנית שבה הפעילות האקדמית, או לפחות הטכנולוגיה האקדמית כבר הועמדה על ידי החוקר, ויש כבר תוצאות מאוד מרשימות שחברה מסוימת מבקשת לבחון את התוצאה הזאת אצלה. יכול להיות אצלה או יכול להיות כמעבדת התכנות מכלילה, איזושהי מעבדה חיצונית שתחזור על התוצאה, תעשה ולידציה, תוודא התאמות ויכולות להחדיר את הטכנולוגיה האקדמית הזאת לתוך המוסד, לתוך התאגיד, וכמובן הדרכה של קבוצת מחקר בתעשייה כדי לראות שהיא מסוגלת לקלוט את הידע הזה. זה תכליתו של מגנטון, של מסחור ידע. בסופו, אם הכל הולך חלק והתאגיד מתרשם שהטכנולוגיה הזאת ברת החדרה לתוך אותו תאגיד, הוא הלכה למעשה מבצע את תהליך המסחור מאותה אקדמיה. המסלול השלישי הוא מסלול המאגדים, המסלול למעשה הגדול ביותר ברשות מבחינת
היקפי השקעה של, שלנו. בדרך כלל אנחנו רואים התאגדות של הרבה מאוד גורמים בתעשייה ובאקדמיה, כדי לייצר ביחד טכנולוגיות שכל אחד מהשחקנים לבד לא מסוגל להרים אותם. אנחנו רוצים לראות טכנולוגיות גנריות ולא מוצרים, שהם יכולים למצב את ישראל בחזית המדע. אנחנו מבחינים היום בין שלושה סוגים של מאגדים. מאגד שמבילה התעשייה, מגדירה את הצרכים, וכמובן אתם יכולים לראות שאנחנו מעניקים כ-80% מענק לאקדמיה. יש מאגדון שהוא קבוצה קצת יותר קטנה של חברות ואקדמיות. בדרך כלל הם קצת יותר קרובים למוצר, ולכן אנחנו מקטינים את שיעורי המימון ל-55. או אפילו מאגד בוני ידע, שכל הידע מגיע מההתחלה מהאקדמיה, ודווקא רואים קצת פחות תעשייה. עדיין צריך לראות שיש תעשייה שמלווה ומעוניינת בידע שיפותח, אבל רוב ליבו של המאגד הזה הוא מאגד שמונה על ידי צוותים מהאקדמיה. אוקיי, אז אלה שלושת המסלולים העיקריים שאני רציתי לדבר עליהם בחטיבת תשתיות. כל חטיבת תשתיות, בגלל העובדה שמדובר בפיתוח מאוד מאוד מוקדם, כל התוכניות הן למעשה ללא תמלוגים. ולמעשה שאר התוכניות נמצאות בחטיבות אחרות, ואני נתן עכשיו אזכור למשל לפרויקטים האפשריים, לסטארט-אפים, או אפילו לחוקרים, אני תכף אסביר בדיוק, לתמיכה בחטיבת הזנק. אז התוכנית הראשונה היא תוכנית תנופה, מיועדת ליזמים או לחברות, והיזם עצמו יכול להיות גם חוקר מתוך אוניברסיטה, ובלבד שהוא הגיע לאיזשהו הסדר עם חברת המסחור שלו. יש הגדרה למה זה חברה בראשית דרכה. כל הרעיון הוא שהם רוצים לגבש איזושהי התכנות ראשונית, לקדם רעיון טכנולוגי ולהוכיח הוכחת התכנות שתאפשר על בסיסה לגייס כספים. שיעור המענק 85 עד ל-100,000 ש"ח בשנה, אפשר גם כמובן שנה נוספת, וההגשה במקרה הזה היא פתוחה כל השנה. תוכניות של ביוקונברג'נס, המענקים מוקפצים פי שתיים, זאת אומרת אפשר לדבר עד 200,000 ש"ח בשנה. מעבדות חדשנות, מסלול הטבה בפרויקטים שמוגדרים ביוקונברג'נס, כלומר יש להם רכיב ביולוגי ורכיב נוסף הנדסה או תוכנה או אבל רכיב ביולוגי משמעותי, ואליהם מצטרף מעבדות חדשנות, בעצם מיועד ליזמים שזקוקים לתשתיות ולמומחיות לצורך הוכחת התכנות. למעשה יש היום מספר מעבדות פעילות, סייבר, ביוקונברג'נס, אקלימטק, מעבדות פעילות שבעצם יכולות לתת שירותים לסטארט-אפים כתשתית עבור שימוש במעבדה. יש את מסלול סיד שהוא נועד להקמה של חברות חדשות באמצעות עידוד של משקיעי הון סיכון. התמיכה ניתנת לחברות שלא גייסו יותר מ5 מיליון ש"ח עד למועד ההגשה למסלול. המענק הוא ביחס של 6-4, כלומר הרשות משתתפת ב-40% והמשקיע ב-60%, ושוב גם פה ניתן להגיש בכל השנה. אלה שלושת הפרויקטים בחטיבת הזנק, ואליהם מצטרפים עוד שתי תוכניות בחטיבת הזנק. תוכנית החממות, שאפשר גם לראות חממות בפריפריה, כמובן ששם יש פשוט גיבוי ליותר כספים שניתן לדרוש, כל עוד ניגשים לחממה שנמצאת בפריפריה.
אבל בגדול מדובר בחממות, בחברות שנכנסות לתוך חממות פעילות של של הרשות לחדשנות, ולמעשה אנחנו מעניקים מענק בגובה של 85% ולא נדרש מימון משלים מהיזם או מהחברה. גם כאן ההגשה היא רציפה. אפשר לראות כמובן את כל הרשימות של החממות עצמם בדף המסלול ברשות. בחטיבת צמיחה, שהיא בעצם החטיבה הגדולה, אם אנחנו מדברים דרך אגב על חטיבות, אז החטיבה הגדולה ביותר מבחינת היקפי המימון זו חטיבת צמיחה. היא פונה לרוב התעשיות בארץ. אחריה זה חטיבת תשתיות חדשנות, משהו כמו 500 מיליון שקלים בשנה אנחנו מוציאים על תוכניות השונות שהזכרתי. בחטיבת צמיחה עבור סטארט-אפים אפשר לראות את המסלול העיקרי, שזה מסלול הטבה מספר 1, שתומך בחברות בתהליכי פיתוח של מוצרים. אנחנו כבר מדברים על שלב של מוצר ולא שלב טרום מוצרי, כמו שהזכרתי בחטיבת תשתיות. יש הגדרה מדויקת מהי חברת הזנק שיכולה לגשת להגשה בקרן המו"פ, וכמובן ששיעורי המענק פה הם בין 30-50%. אנחנו תמיד נרצה לראות מאצ'ינג מטעם החברות שמגישות. וגם כאן הגשה היא בכל ימות השנה, אלא אם כן יוצאים בקולות קוראים יהודיים, ואז יש דדליין לכל קורא. קרן הפיילוטים, גם כן אפשרות לבחינת טכנולוגיות באמצעות אתרי הרצה. שם שיעור המענק הוא גם בין 30-50%. יכול להיות תקציבים יחסית גדולים, וכאן זה ניתן אך ורק באמצעות קולות קוראים שמפורסמים בשיתוף עם משרדי ממשלה אחרים. אתם יכולים לראות את רשימת משרדי הממשלה שמאפשרים את ההגשות לקרן הפיילוטים. זאת אומרת, זו תוכנית שהיא בעצם אנחנו הרשות לחדשנות עם המוציאה לפועל, אבל זו בעצם תוכנית שמשותפת בין משרדי ממשלה. הבדיקה נעשית דרך הרשות לחדשנות, אבל הכספים למימון בעצם הם משותפים בין משרדי הממשלה. זהו, אלה עיקרי התוכניות הרלוונטיות שאפשר לחשוב עליהם לחוקרים וגם לסטארט-אפים. אני מאוד ממליצה לכל מי שחושב להגיש, לשוחח עם מנהל המסלול שאליו הוא חושב להגיש, כדי לקבל קריאת כיוון ולראות שהוא באמת מגיש לתוכנית הנכונה. אחד הפלופים הכי גדולים זה להגיש לתוכנית הלא נכונה, כי אז יש 3 חודשים עד שזה עולה לוועדה ומתקבלת תשובה שלילית, ואז צריך לתקן ולהעביר את זה לתוכנית הנכונה, ואז להמתין עוד 3 חודשים. בקיצור, כדי להימנע מדברים כאלה, כל מי שרוצה להגיש שווה שיחה קצרה עוד לפני שכותבים, לפני שמרימים את העט, שווה לעשות את השיחה הקצרה הזאת עם אנשי מקצוע, עם מנהלי מסלולים שאליהם אתם חושבים שזה נכון לגשת. זה ימנע תקלות, זה ידייק לפעמים את הסקופ, מה מותר, איזה מסגרת נכונה לפעילות, וזהו, שיהיה בהצלחה לכולם.